שמי ציון כהן, אני יליד מרוקו, בן שדרות. עד עכשיו עדיין רב המועצה האזורית שער הנגב שגובלת בשכנות עם עזה. לאחרונה נבחרתי להיות רב עיר בעיר אור יהודה. אנחנו כיהודים, עם ישראל בנוי מ-12 שבטים, ועם ישראל נקרא על שם שבט יהודה. המהות של עם ישראל זה יהודה בלשון הודעה. אנחנו מכירים טובה למיסטר עדנן על האירוח הנפלא יחד עם כל החבורה הנהדרת הזו שליוו אותנו ומלווים אותנו עדיין בצורה כל כך נפלאה. לעם הטורקי באופן כללי יש היסטוריה מפוארת, מסורת רבת שנים של הכנסת אורחים, של חום אנושי מאוד מיוחד. מאז קליטת מגורשי ספרד עד לשואה, המלחמה השנייה הארורה בשואה, ועד בכלל, ועד היום. הקדוש ברוך הוא ברא עולם כל כך נפלא עם משפחות העמים מאדם אחד, מאדם הראשון. מדוע? וכי הוא יכל לברור מיליונים מיד, תכף ומיד. אלא יש פה מסר מרכזי וחשוב שאף אחד, לכולנו בסופו של דבר יש את אותם גנים, אף אחד שלא יתרברב על אף אחד. המפתח לשלום, לתקשורת בין אישית חיובית, לתקשורת באופן כללי להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, חייבת להיות תקשורת חיובית, הן במישור של התקשורת הכתובה והאלקטרונית. ולכן הערוץ הזה שיש למיסטר עדנן, שמדבר שלום, מדבר אהבה בין העמים, שפועלת נגד אלימות מכל סוג, זה דבר חשוב מאוד. שמו של הקדוש ברוך הוא שלום, ואין קידוש השם. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא צריך להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. דווקא מנהיגים רוחניים אנחנו צריכים להיות בבחינת להזהיר גדולים על הקטנים. אנחנו צריכים להיות אלה שעומדים בפרץ כדי לדאוג שאנחנו במעשינו נהיה זהירים, ונשתדל להיות זהירים בהתבטאויות שלנו, במעשים שלנו, להיות דוגמה אישית לאחרים, להיות דוגמה לחיקוי לאחרים. יש חובה עלינו, יש לנו אחריות ציבורית, אחריות כלל לאומית, שעלינו להיזהר כדי לעשות מעשים אופרטיביים, ממש מעשים שמרבים אהבה ואחווה, שלום ורעות. בהזדמנות הזו אני חוזר ומבקש ממיסטר עדנן לעשות ככל, אני מצטרך לבקשת סגן השר איוב קרא, לעשות ככל יכולתו למען שחרורו של גלעד שליט. אני שוב חוזר ומודה למיסטר עדנן ולכל החבורה הנפלאה שליוותה אותנו. תודה רבה.